פרק כף בית. וימליכו יושבי ירושלים את אחזיהו בנו הקטול תחתיו, כי כל הראשונים הרג הגדוד הבא וערבים למחנה, וימלוך אחזיהו בן יהורם מלך יהודה. בן 42 שנה אחזיהו ומולכו, ושנה אחת מלך בירושלים, ושם אמו עתליהו בת עומרי. גם הוא הלך בדרכי בית אחאב, כי אמו הייתה יועצתו להרשיע. ויעש הרע בעיני אדוני כבית אחאב, כי המה היו לו יועצים אחרי מות אביו למשחית לו. גם בעצתם הלך, וילך את יהורם בן אחאב מלך ישראל למלחמה על חזאל מלך ארם ברמות גלעד, ויקו הרמים את יורם. וישוב להתרפא ויזרעאל, כי המכים אשר היכוהו ורמה בהילחמו את חזאל מלך ארם, ועזריהו בן יהורם מלך יהודה ירד לראות את יהורם בן אחאב ביזרעאל, כי חולה הוא. ומאלוהים הייתה תבוסת אחזיהו לבוא אל יורם, ובבואו יצא עם יהורם אל יהוא בן נמשי, אשר משחו אדוני להכרית את בית אחאב. ויהי כהישפט יהוא עם בית אחאב, וימצא את שרי יהודה ובני אחי אחזיהו משרתים לאחזיהו ויהרגם. ויבקש את אחזיהו וילכדוהו, והוא מתחבא בשומרון, ויביאוהו אל יהוא וימיתוהו ויקברוהו, כי אמרו בן יהושפט הוא אשר דרש את אדוני בכל לבבו, ואין לבית אחזיהו לעצור כוח לממלכה. ועתליהו אם אחזיהו ראתה כי מת בנה, ותקום ותדבר את כל זרע הממלכה לבית יהודה. ותיקח יהושבעת בת המלך את יואש בן אחזיהו, ותגנוב אותו מתוך בני המלך המומתים, ותיתן אותו ואת מניקתו בחדר המיטות, ותסתירהו יהושבעת בת המלך יהורם אשת יהוידע הכהן, כי היא הייתה אחות אחזיהו מפני עתליהו ולא המיטתהו. ויהי איתם בבית האלוהים מתחבא 6 שנים, ועתליה מולכת על הארץ.